פסח הקרב ובא מביאים את פעולתן המבורכת של ארגוני הסיוע. הבריחה בתחום עצומה, הארגונים מכפילים ואף משלשים את מספר הנתמכים שלהם, אם כי כמובן לא את תקציבם. יצאנו לבדוק איך בוחרים ארגון סיוע, באיזה בית תמחוי כדאי להעביר את החג, ואיזו עמותה נותנת את סל התמיכה הגבוה ביותר. מה תנאי הקבלה של חבילות לחג הקרוב? אם חד-הורית עם משכורת מינימום זה מספיק, או שכדאי שיהיה לה גם נכות או צליעה קלה? אם חד-הורית עם ילד אחד או שניים שמשתכרת שכר מינימום, בוודאי עונה לכיוון. זה עובר. למה שנזקק יבוא דווקא אליכם בעצם? נזקק לא חייב להגיע דווקא אלינו, לאיפה שהוא יכול ללכת ולקבל עזרה, זה טוב. השווי של סל מזון הוא נע אצלנו בין 250 ל-300 שקלים. שמעתי שבלתת נותנים יותר, לא? אני לא יודע, אבל מי שיכול לתת יותר, שייתן יותר. מה איכות החומרים שאתם משתמשים בהם בחבילות שלכם? אנחנו מקפידים שכל המוצרים שיהיו בסלי המזון הם יהיו מוצרים שהם בתוקף, שהם יהיו טריים וראויים לצריכה. כל עמותה עושה קריטריונים משלה לגבי מה מכיל הסל. נניח מובטל הייטק שהתרגל למזון אורגני, אתם תוכלו לבוא לקראתו? אפשר להסתכל בכל ארגז, איכות מעולה. מזון רגיל שאתה ואני אוכלים. אבל היא מאוד בסיסית. טבעי. קוויאר אנחנו לא מחלקים, וגם לא מזון אורגני. מה קורה אם מגיע לכם מובטל הייטק שהתרגל למזון אורגני? אתם תלכו לקראתו? אני אלך לקראתו, ואם הייתי צריך לתת לו משהו טבעי, שהוא לא אוכל בשר, אז אני אתן לו ויכיל לו, אין לי בעיה. יש לכם גם מנות לילדים? יש לנו גם מנות ילדים שניצלים. גם ילדים עניים אוכלים ג'אנק פוד. גם ג'אנק פוד. גם הילדים עניים גם אוכלים ג'אנק פוד. מצב קשה, מצב קשה. לא קשה לכם להגיש אוכל לאנשים שהפנים שלהם מטושטשות? זה קשה מאוד. יש להם פה בכלל? ברור, ברור שיש להם פה. אם לא היה להם פה, הם לא היו לאכול פה. הייתי אומר שגם המציאות שלהם מטושטשת קצת. ברור, המציאות שלהם מטושטשת לחלוטין, לפי דעתי. יש קוד לבוש? אנשים עם חליפה יכולים גם להיכנס? אין שום קוד לבוש פה, יש אנשים שאתה רואה אותם שהם לבושים עם עניבות וחליפות פה, ובסוף מסתבר שהם ריקים מתוכן של עוני ודלות. אתה תוכל לקבל גם אותי, נכון? כי מי יודע אחרי הכתבה הזאת מה יהיה. קשה לקום בבוקר ולדעת שזה מה שמצפה לכם בצהריים. עבור אלפי אנשים זו המציאות שמצפה להם בחג הקרוב. כדאי רק לזכור שמי שלא יעשה סקר שווקים לא ימצא את העמותה המשתלמת ביותר, זאת בהנחה שהוא לא ימצא קודם מדינה אחרת עם מדיניות רווחה קצת יותר מתקדמת.